הרגע הזה שהחיים מתהפכים לך, מאישה חזקה ועובדת, מגלים לך את המחלה, ומאז את מדרדרת לאט לאט, עד שאין לך כוח לעמוד על הרגליים. את רוצה להיות בריאה, את לא יכולה. אין לך איך להגיע לטיפולים, את מרותקת, כל נסיעה כזאת זה כמעט 1,000 שקל. כפול 4 בחודש, מה אני אגיד לכם? מרגע שרפואה ושמחה לוקחים אותי, חזרתי לחיות. פשוט חזרתי לחיים. טיפולים וביקורת בזמן. אני מרגישה שהחיים שלי זה כבר לא איזה משהו חסר ערך. יש מי שאכפת לו ממני, ובזכותם אני אבריא ואזכה לחיות עוד שנים עם המשפחה שלי. רק בבקשה, תעזרו להם. זה לא מובן מאליו. חסרים להם נסיעות ואין להם מספיק אמבולנסים. בשבילי ובשביל הילדים שלי וכל האחרים שנזרים. תנו לנו את המינימום הזה, להצליח להגיע לטיפולים בזמן. והלוואי שמישהו ישמע אותי.